הכדור פוגע שם באוגו ויוצא לקרן הראשונה בערב הזה, וזה אבי מקביע וגרסיה כובש! 1-0 למכבי תל אביב! בניסיון האמיתי הראשון שלה היא כובשת! ומי עושה את זה? קרלוס גרסיה! אחד הזרים היותר מושמצים בליגה שלנו. קרלוס גרסיה עושה את זה כמו גדול, אבל זה המשך ישיר לקרן הכמעט מושלמת. ערן זהבי מרים את הכדור מסובב, חזק, גרסיה בורח שם לשיר צדק,